האם שירות המבחן, כלומר אותם עובדים סוציאליים שממנה שופט או שופטת בתיק מסוים, הפך להיות גוף שמכתיב הלכה למעשה לשופטים את התוצאה בתיק? לצערי אני אומר שכן. אנחנו מתבססים כאן על גוף שהוא גוף חשוב, בית המשפט מעניק לו כוח, מעניק לו סמכות, אבל הגוף הזה הפך כבר מה שנקרא הגולם קם על יוצרו, זו בדיוק ההגדרה. מדובר בעובדים סוציאליים שממנה בית המשפט כדי לעזור לו לקבל הכרעה, וההלכה למעשה אנחנו רואים ששופטים היום לא יכולים להכריע ברוב המקרים, שוב תמיד יש יוצאים מן הכלל, בלי אותה המלצה של שירות המבחן, שאומרים הוא זה שמתרשם, הוא זה שבא ובוחן את הדברים לעומקם. אבל הרבה פעמים אותם עובדים סוציאליים מחליפים את שיקול הדעת של בית המשפט. כלומר יש הרבה מקרים ששופטים באים ויכולים להתרשם בצורה בלתי אמצעית, ועדיין מעדיפים את החוות דעת של אותו גורם מקצועי, כשאותו גורם מקצועי נשען הרבה פעמים על כל מיני תזות ועל כל מיני נקרא לזה ספרות שבטל זמנה. ואיך אנחנו רואים את זה? אי לקיחת האחריות במושגים של שירות המבחן, זה מה שנקרא אחד שאין לו הבנה של המעשה, את חומרת המעשה, ואז הדרך למעצר עד תום ההליכים היא מאוד מאוד קצרה. אני חושב שחייבת להיות כאן רוויזיה בעניין הזה. אני אדגיש שאם זה נעשה לפני הרשעה, גם אחרי הרשעה זה בעייתי, אבל אם זה נעשה לפני הרשעה, אז כמובן שיש בזה פגיעה בחזקת החפות. כי מה המשמעות? שבעצם הם מניחים מראש שהטענה של אותו אדם שהוא לא מבצע היא לא נכונה. רק אם אתה מניח את זה אתה יכול לומר שהוא לא נוטל אחריות. נכון? ואז זה בדיוק מה שאסור לך לקבל. וזה בדיוק מדוע צריך להפעיל שיקול דעת שיפוטי, שהשופטים מכירים את חזקת החפות, ולא תמיד מפעילים אותה, זה נכון, צריכים להפעיל אותה יותר. אבל בכל אופן יש יותר סיכוי שזה יגיע, הישועה תגיע משם, ולא מהעובדים הסוציאליים שמניחים את ההנחות האלה. אגב, צריך לומר, ואסור גם להתבייש לומר את זה, קיימת חזקת אשמה בהליכים המוקדמים, אפשר גם להתווכח על שלב יותר מתקדם, אם יש שם חזקת חפות אמיתית או לא, פוזיטיבית, כמו שקוראת לה פרופסור סנג'רו או לא, אבל שוב, לגבי חזקת אשמה, אני כבר אומר לך, יש גם מחקרים שמוכיחים, בוא נדבר על מעצר ימים, מעצר ימים זה כשיש חשד ומוגש בקשה להארכת מעצר, בחור שמגיע מת המעצר אחרי שהוא לא ישן לילה שלם, הראייה שלו היא ראייה פחות טובה, בוא נגיד לזה, שמישהו שמגיע מהבית, אוקיי, אז זה לגבי אחד. אם אנחנו מדברים על שלב המעצר עד תום ההליכים, אז גם שם קיימת חזקת אשמה, ואותה חזקת אשמה עושה קיצורים בהכרעות, אוקיי, כששופט צריך לבוא ולקבל הכרעה שיפוטית, והוא רואה ששוב, יש לו בתת מודע חזקת אשמה כנגד פלוני שמוגש נגדו כתב אישום, אז הדרך מאוד מאוד קצרה, גם למעצר עד תום ההליכים, גם להרע בתנאים שלו, גם אם הוא משחרר, אז זה בתנאים לא קלים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד קשה.